חדשות הערב. בעקבות חשש ממחאות, עוד ועוד חברי ממשלה מבטלים את השתתפותם בטקסי הזיכרון. פוליטיקאים ש364 ימים בשנה משתלחים ובזים ומדברים בשיח שהוא מקצין, לא צריכים להגיע לטקסי יום הזיכרון. הנשיא הרצוג בריאיון מיוחד קורא שלא למחות בבתי העלמין. יש לנו רגעים למחאה, יש לנו רגעים למחלוקת, ויש רגעים שבהם אני קורא לכולם להרגע ולכבד. דיווח בירדן, הממשל באמן הודכן על מעצר של חבר פרלמנט ירדני בגין הברחת נשק. פרסום ראשון, חוב המיליארדים הסודי של גופי הביטחון, מיד ליאל קייזר עם הפרטים. שר האוצר מגבה את החרדים בדרישה שלא לבצע עבודות ברכבת בשבת. שערה בעקבות פרסום הנחיית הרב הראשי לשר החדש של ש"ס. תלת למועצות כל מיני תקציבים, בתנאי שעשו מתכנסת. זה לא חוקי. עשו בצורה חכמה. יום הזיכרון הראשון בלי אבא. ביתו של הטייס ארז סחייני שנפל בתאונת מסוק האטלף מול חיפה, בשיחה עם כתבנו. זה ממש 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 לא נעים שהכל מצטבר ואז לא תיבבום. אל תהיו חזקים, לבכות תמיד. וגם מאחורי הקלעים, בהכנות למטס העצמאות. רואים שמנופפים לנו, זה מרגש אותנו בצורה אינסופית. שלום לכם וערב טוב. מיד כל הפרטים על ההכנות לערב יום הזיכרון וראיון עם הנשיא הרצוג, אבל קודם אנחנו לפרשה רגישה מול ירדן עם מעצרו של חבר פרלמנט ירדני שניסה להיכנס לישראל עם כמויות של נשק וזהב שניסה להבריח. בירדן מפרסמים היום את התיעוד ממעבר אלנבי ותמונות כלי הנשק, ואנחנו הערב עם כולכם, כתבינו רועי שרון, רועי קייס וגילי כהן, עם כל הפרטים בעניין הזה וההיפתחויות. מתחילים בך, ראש תחום העולם הערבי רועי קייס, ועם התמונות שמתפרסמות בירדן בשעות האחרונות. נכון, מיכל, פרשה חמורה מאוד, אפילו אפשר להגדיר אותה דרמטית, כשחבר פרלמנט בשם אילמד אל-אדואן, והפרלמנט ירדני, חוצה את הגבול במעבר אלנבי, עם כמויות משמעותיות של אמצעי לחימה וזהב, נעצר שם, נמצא במעצר בישראל לפי הדיווחים בירדן. נגיד שיש הודעה רשמית של משרד החוץ הירדני, שהם אומרים שהם עוקבים אחר הנושא, הם גם דיברו על שמו באופן מפורש. פרשה מאוד חמורה כאמור. לגבי חבר הפרלמנט עצמו, אז צריך להגיד, לא מדובר בחבר פרלמנט כל כך בולט, לפי מה שאנחנו מביאים, הוא לא פלסטיני, מדובר בחבר פרלמנט בדואי, משבט אל-אדואן, שמשפחתו, הוא חבר בוועדת פלסטין, הוא כן, היו לו הצהרות פומביות שתומכות בסוגיה הפלסטינית, גם בחמאס, גם בזרוע הצבאית של חמאס, הוא תועד, אומר דברים בשבח חמאס, בהחלט פרשה מאוד חמורה, ונגיד שאנחנו כבר שומעים חברי פרלמנט לעומתיים בירדן, מבקשים מהממשלה ואפילו דורשים להביא לשחרורו באופן מיידי, כלומר זה כבר יוצר למלך עבדאללה בעיות מבית. אני רוצה בהקשר הזה להראות לך ולצופים את אותו חבר פרלמנט, עימד אל-אדואן, לפני שנתיים במבצע שומר החומות, בהפגנה ברבת עמון, יוצא נגד ישראל. הנה הדברים שאמר. علموا اولادكم ان المقاومه شرف وعلموا اولادكم ان الاحتلال هو عدو صهيوني لكل مسلم. اخواننا ان شاء الله احنا كنا ثقه باخواننا المقاومه في فلسطين المحتله، كنا ثقه بعون الله انها شراره البدايه، شراره بدايه النهايه لدوله الاحتلال الصهيوني. עוד בעניין הזה, אם אנחנו מתבססים על התמונות שמגיעות מירדן, רועי שרון, פרשננו לעניין הצבא, זו הברכה חריגה גם בהיקף שלה וגם בהיבט של מי שעומד מאחוריה. כן, היו הברכות כבר בגבול ירדן, בעיקר זהב, תכשיטים, סמארטפונים, היה גם דיפלומט ירדני שנעצר לפני כמה שנים שוב על סמארטפונים. הברכת נשק במעבר אלנבי, זאת הברכת נשק הכי גדולה אי פעם, לפחות כמו שהצלחנו לבדוק, במעבר הגבול בין ישראל לירדן, בטח כשהזהות כאן היא דיפלומט, יש לזה משמעות. כרגע הוא נחקר בשבק, והשאלות כרגע שנחקרות, שהוא נחקר בחשד, זה קודם כל, האם זאת ההברכה הראשונה שהוא מבצע בגבול ירדן, האם הוא כבר ביצע בעבר העברות נוספות של אמל"ח, ואם כן, אז למי הוא תכנן להעביר את הנשק הזה, האם מישהו יפעיל אותו, או שהוא עושה את זה עבור כסף. כרגע אני מבין שההנחה היא שזה עבור כסף, וכמובן השאלה לאן הנשק הזה היה מיועד ביהודה ושומרון, לארגון חמאס או לאנשים רגילים, למי הוא תכנן למכור או להעביר את זה.
וכרגע השאיפה בישראל זה לסיים כמה שיותר את החקירה לפני שאנחנו, כמה שיותר מהר את החקירה לפני שאנחנו נכנסים פה למתיחות מדינית מול ירדן, גם ככה יחסים לא מאוד חמים בתקופה האחרונה, ואפשר להעריך שבסיום החקירה, אחרי שיהיו את כל הפרטים בידי מערכת הביטחון, ההנחה היא שהוא ישוחרר חזרה לירדן. תודה רבה, רועי. בדיוק בהמשך לדברים שלך, אנחנו עלייך גילי כהן, כתבתנו המדינית. כמו שאמר רועי, זה אירוע שאנחנו יודעים איך אנחנו נכנסים אליו, לא ממש ברור איך נצא ממנו. ממש כך, מיכל. והמעצר הזה של חבר הפרלמנט הירדני מצטרף לשורה של אירועים ומתיחויות בין ישראל ובין ירדן, גם על רקע רמדאן, גם על רקע התבטאויות של שורה של שרים בקבינט המדיני-ביטחוני, סמוטריץ' ולא רק, גם איתמר בן גביר. ואנחנו מפרסמים הערב שבתקופה האחרונה שר החוץ הירדני איימן אספאדי מסרב לקבל שיחת טלפון מעמיתו שר החוץ הישראלי אלי כהן. היו כמה ניסיונות לערוך את אותה שיחת טלפון, כולל באמצעות מתווכים, אבל זה פשוט לא קורה. אספאדי מאוד ביקורתי כלפי המדיניות הישראלית בעת האחרונה, ספציפית בנוגע להר הבית ולפעילות הישראלית גם במסגד אל-אקסה. גורם ישראלי מאשר לנו את הפרטים ואומר לנו שלמרות פניות של כמה מתווכים וניסיונות בסוגיה הזאת, תיאום השיחה לא צלח, ורק נאמר שממשרד החוץ לא נמסרה תגובה. גילי, תודה רבה. ממשיכים בעניינים נוספים. רגע לפני יום הזיכרון ובעקבות הלחץ שהולך וגובר, חלק מהשרים כבר מודיעים שמבטלים את הגעתם לבתי העלמין ולטקסי הזיכרון כדי למנוע מחאות או מאומות במקום. על הוויכוח הזה שקורע את המשפחות השכולות ואת המדינה כולה בימים הכי רגישים בלוח השנה הישראלי, בדיווח של סולימן מסוודה. טקסי יום הזיכרון שעומדים בכל שנה בסימן של אחדות הגורל וזכר הנופלים עלולים להפוך הפעם לקרקס פוליטי ולאימותים עם משפחות שכולות. משפחות פנו לחברי ממשלה וקואליציה ודרשו מהם שלא להגיע לבתי העלמין או לכל הפחות לוותר על הנאומים. אנחנו נעבור את יום הזיכרון בשלום אם כולנו נגלה איפוק, סבלנות, רגישות אנושית, ולא באמת, באמת שלא ייפול העולם אם מישהו לא ידבר. בנס ציונה למשל פנו לשרה גלית דיסטלת בריאן שכינתה בעבר את הטייסים שלא רוצים להתייצב למילואים נפולת של נימושות וביקשו ממנה אל תבואי. שרה שבוחרת 364 יום בשנה להתבטא בצורה שהיא מבזה בשיח מקצין לעומתי ומשתלכת בחיילי צהל, היא לא יכולה לעצור יום אחד ולבוא ולשדר מסר שהוא מחבר או מסר ממלכתי. יום הזיכרון זה היום האחרון, הפרה הקדושה האחרונה שנותרה לנו. ואכן זה קרה. בצעד חסר תקדים הודיעו שורה של שרים, בהם דיסטל אטבריאן, השר גולדקנופ מיהדות התורה, חיים ביטון משס וסגן השר יעקב טסלר, כי בעקבות דרישות המשפחות השכולות והחשש ממהומות, הם לא יגיעו לבתי העלמין ביום הזיכרון. הרגשה הרבה יותר טובה וידיעה שמשפחות השכול יכולות להגיע לאירוע הזה, לא להיות מודאגים. ולא להיות מודאגים מעוגמת הנפש שחשבו שתיגרם כתוצאה מהאירוע המכונן הזה. מחאות מתוכננות גם בערים אחרות. בבאר שבע, נציג הממשלה יהיה השר איתמר בן גביר. משפחות שכולות הודיעו כי לא יגיעו לטקס במחאה על השתתפותו. אחת המשפחות הקדימה והגיעה לבקר את קבר בן המשפחה שנפל, כדי לא להיות באותו בית עלמין עם השר בן גביר. אני הייתי מבקשת, מתחננת בפניו, שיניח לנו ביום הזה, שלא יבוא, שייתן לנו לעבור את היום המאוד קשה הזה, ושיחסוך מאיתנו את עוגמת הנפש הזאת, כדי שנוכל אנחנו כולנו ביום שלישי להיות שם בין החברים ובין בני משפחה, ולא לטלטל את עצמנו למקומות אחרים. מחר צפוי ראש הממשלה נתניהו לפתוח את טקסי יום הזיכרון בהר הרצל. מקצת מסריו מעדיפים כבר עכשיו לבטל את הגעתם או לוותר על הנאומים, ונראה שקדושת היום הזה כבר לא תישאר כבעבר. ומכאן להנחיות שמפרסמים במשטרה ובמשרד הביטחון למקרה של הפרעות בתקסים. סולימן מסעודה, אתה מביא את הפרטים. כן, מיכל, ערב טוב. אנחנו מפרסמים הערב שהמשטרה הונחתה שלא להתעמת עם המשפחות השכולות כאלה, שהתעמתו עם הפוליטיקאים שיגיעו לבתי הגברות ביום העלמין. היום גורם בכיר במשטרה בעצם יושב עם הפורום האחראי על ארגון האירועים האלה ואומר להם, אף שוטר לא ירים יד על המשפחות השכולות. אבל לא רק המשטרה נערכת, מיכל, אלא גם משרד
הביטחון שאתמול שולח מכתב הנחיות לעובדיו שנמצאים בטקסי יום הזיכרון, ובעצם בהנחיות הוא אומר להם, הטקס יעצר למשל לזמן קצר אם יהיו צעקות, הוא אפילו יוציאו את המשפחות השכולות במקרה של עימות רב משתתפים. אחרי הביטולים שראינו היום, מיכל, שחלקם גם ראינו בכתבה, או יותר נכון להגיד, למרות אותם ביטולים, השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר עדיין מתעקש להגיע לטקס בבאר שבע, הוא יהיה נוכח, אפילו יישא נאום, בסביבתו אומרים שהנאום לא יהיה פוליטי, אבל המשפחות שמתנגדות להגעתו לא מתרשמות מהדבר הזה, והחוצי בעיקר בבאר שבע לקראת הגעתו של השר. סולימן, תודה. והערב בהר הרצל, החזרה הגנרלית לטקס המשואות שהתקיים שם, עמיחי שטיין, אתה מצטרף אלינו משם עם ההכנות האחרונות לטקס הזה ותרחישי השיבושים במהלכו. שלום מיכל, אז נכון, גם הערב נערכים לאפשרות שיהיו פה קריאות ביניים או איזה שהן הפרעות לחזרה הגנרלית, בפתח חזרה הגנרלית ביקשו במפורש מהקהל לא לקרוא קריאות ביניים, לא לקרוא קריאות, אבל זה החזרה הגנרלית, אז אם יש איזושהי קריאה, תמיד ניתן לעצור ולהמשיך הלאה. כל העיניים כמובן נשואות לעבר יום שלישי, לטקס המרכזי, לטקס המשואות המרכזי. נראה כאן יותר אנשי משטרה, יותר אנשי אבטחה, גם הבדיקות הביטחוניות בכניסה יהיו הרבה יותר קפדניות, יבדקו שלא מכניסים איזשהו ציוד מחאה, גם מערך הסייבר יהיה מעורב, וכאמור יש כל הערכות כדי שלא יהיו פה קריאות ביניים או איזשהן תצוגות מחאה. מושיק אביב, מנהל מרכז ההסברה, אומר לנו, מחאה במהלך הטקס המרכזי היא מחאה לא נגד הממשלה, אלא מחאה נגד המדינה, ואנחנו לא יכולים לאפשר מחאה כזאת בטקס המרכזי של יום העצמאות. תודה רבה, עמיחי, על הדברים. עכשיו לעניין הזה, בג"ץ מכריע לפני זמן קצר שבניגוד לעמדתו של שר הביטחון גלנט, משפחות פלסטיניות יוכלו להיכנס לישראל לטקס הזיכרון האלטרנטיבי. תמר אלמוג, פרשניתנו, אנחנו איתך, והשופטים מותחים ביקורת על גלנט. כן, השופטים כולם, אגב, וזה הרכב ששני שליש מתוכו נחשבים שמרנים, אומרים בעצם, במילים אחרות, זה היה ידוע מראש, ושר הביטחון ידע את זה מראש. נצטט אולי בגדול מהשופט, ראש הרכב, השופט עמית, הוא אומר, למרות פסיקות קודמות ומוכרות, למרות היעדר הנמקה לשנות פתאום את ההחלטה שהייתה בעבר, לאפשר את הכניסה בכפוף לבדיקה פרטנית, למרות המלצת הגורם המקצועי, מתפ"ש, שאמרו, אין מניעה להכניס, למרות עמדת היועמ"שית, אנחנו שוב נדרשים לכך, כך אומר בג"ץ, והשופטים מבקרים את שר הביטחון גלנט, אומרים, הוא אפילו לא ניסה להציג לנו עמדה אחרת שתצדיק למה לשנות את המדיניות. ועוד ביקורת אחת מאוד מעניינת של השופט עמית, שיוצא נגד הפייק ניוז ואומר, ניסו להפיץ והפיצו בעבר בציוצים ופרסומים שהתירו כניסת משפחות מחבלים, אמרו את זה שבגץ מתיר את זה, זה פייק ניוז, ואני מקווה, אומר בגץ, שהפעם זה לא יקרה. תמר, תודה. תודה. עימות בקואליציה בין שרים חרדים לליכוד סביב עבודות הרכבת בשבת, החרדים מעלים מחדש את דרישתם לעצור את העבודות וזוכים לגיבוי של שר האוצר סמוטריץ', ולדברים האלה מצטרפת האמירה של הרב הראשי יצחק יוסף אתמול לשר הפנים החדש משה ארבל משס לתת תקציבים למועצות בתנאי שיבנו בתי כנסת. הנה הכתבה של עקיבא וייס. ישיבה סוערת היום בקבינט החברתי-כלכלי. בישיבה מחו הנציגים החרדים נגד עבודות הרכבת במהלך השבת. בציטוטים שהביא כתבנו מיכאל שמש מתוך הקבינט, נאמרו הדברים הבאים. סגן השר אורי מקלב מיהדות התורה אמר, אתם מייצרים משברים קואליציוניים מיותרים כי אין סיבה לעבודה בשבת. שר השיכון יצחק גולדקנופ הודיע לשר חיים כץ, אין ברכה בעבודה בשבת. אם יעבדו, כוח עליון ימנע את זה. השר חיים כץ השיב לו, אם לא יעבדו בשבת זה ייקח שנים, ואי אפשר לעצור הכל. שר האוצר בצלאל סמוטריץ' גיבה את דרישות הנציגים החרדים ואמר, אלו עלויות זניחות, ואני כשר האוצר אגבה כל דרישה תקציבית למען מניעת חילול שבת. אנחנו מברכים את הרב רבי משה ארבל, השם ישמרו וחיהו, למינוי שלו הזמני להיות שר הפנים ושר הבריאות. במקביל, אמש הגיע השר החדש משס, משה ארבל, לשירוע השבועי של הרב הראשי הספרדי יצחק יוסף, וקיבל את ברכתו. הרב המליץ לשר להעניק תקציבים לרשויות בתנאי שיבנו בתחומן, בית כנסת או ישיבה. יש לו תפקידים חשובים ביד, יכול הרבה לעזור לעם ישראל.
גם לתת למועצות כל מיני תקציבים, בתנאי שעשו בית כנסת, תנו כנסת לישיבה. לא תגיד תנאי מפורש, זה לא חוקי. עשה בצורה חכמה, גם את תיק הבריאות, עשה הרבה דברים, שברים מהמאה חשובים שציפור מחכה לך, שאין לך סטד ישמעיה, שתצליח בתפקיד הזה, שאין לך ברכה והצלחה, איכות עמים ושנים. דבריו של הרב יוסף עורר רוסי הערה, יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן צייץ בטוויטר, יש לפטר את הרב הראשי עוד היום, הגיע העת לעצור את הטירוף של שוד הקופה הציבורית, על ידי הקומבינות ודילים שעסקו נה החרדית בכנסת ובמוסדות המדינה הרשמיים. הרב הראשי לישראל הוא גם דיין בבית הדין הגדול. הוא קובע ופוסק גם על פי חוקי מדינת ישראל. אין מצב שהוא קורא לאזרחים להפר את החוק, ובטח שלשר הנכנס להפר את החוק ולקבוע תקציבים כאלה ואחרים בהתניות לרשויות המקומיות. השרה הנוכחית בנושא דת ומדינה עדיין על אש קטנה, אבל עלולה להוביל למשבר קואליציוני. ועוד עימות חריף היום בקואליציה סביב פינוי המאחז הפלסטיני חאן אל אחמר. מיכאל שמש, כתבנו פוליטי, אתה עם הדרישות של סמוטריץ' מנתניהו. נכון מאוד, מיכל. סמוטריץ' מבקש מבנימין נתניהו למחוק חלקים משמעותיים מאוד מתגובת המדינה לבגץ בעניין פינוי חאן אל אחמר. מה שסמוטריץ' למעשה מבקש זה להסיר את כל הדיבורים על כך שהמדינה במסע ומתן עם התושבים, אמירה שהיא כשלוודא יכולה לאפשר לבגץ לתת ארכה לבצע את הפינוי הזה. סמוטריץ' רוצה שבגץ ילחץ את הממשלה, ידרוש ממנה לבצע כאן ועכשיו באופן חלוט ובאופן סופי לבצע את פינוי חאן אל אחמר, והוא דורש את זה ביחד עם בן גביר, והם מקווים שפסיקה כזאת של בגץ תחייב את הממשלה וגם את מערכת הביטחון לבצע את מה שממשלות הימין ומפלגות הימין מבטיחות כבר הרבה מאוד זמן לעשות. רק נאמר, הדיון הזה התחיל, בן גביר נהדר, סמוטריץ' משתתף בו, גם שר המשפטים יריב לוין נמצא אצל ראש הממשלה. מיכאל, תודה. ומכאן להחלטה החדשה של הקבינט המדיני-ביטחוני, שמשפיעה באופן ישיר על הבטחת משפחת נתניהו. גילי כהן, כתבתנו המדינית, את מפרסמת את הפרטים של ההחלטה הזאת. נכון, מיכאל, בשבוע שעבר שרי הקבינט המדיני-ביטחוני מקבלים החלטה חריגה, פשוט להחליף את כל חברי הוועדה המייעצת להבטחה. זו למעשה ועדה מקצועית שאמורה להמליץ לוועדת השרים לענייני השבק לקבוע ולסדר את סידורי ההבטחה לא רק של סמלי שלטון, אלא גם של בני משפחת נתניהו. זו אותה ועדה שלדוגמה המליצה בזמן כהונתו של ראש הממשלה לשעבר בנט להסיר את ההבטחה מעל ילדיו של ראש הממשלה, ובהחלטת הקבינט המדיני-ביטחוני בשבוע שעבר מתקבלת הכרעה פשוט להחליף את כל חברי הוועדה המייעצת, אגב, עם דדליין תוך 120 יום, ולא רק זאת, אלא גם לקבוע תנאי סף חדשים למי שיחליף אותם. בין היתר, אמור להיות רוב לאנשים עם רקע ביטחוני בתוך הוועדה עצמה. יהיו שם שלושה חברים, כך נקבע בהחלטת הקבינט, וגם, צריך לומר, החלטה חריגה של הקבינט המדיני-ביטחוני משבוע שעבר, וממזכירות הממשלה נמסר בתגובה שבניגוד לנטען, יושב ראש הוועדה, נזכיר רק, מדובר ביורם טרובובי, שמזוהה עם ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, היה ראש הסגל שלו, הוא לא הודח מתפקידו, אלא הקבינט המדיני-ביטחוני החליט לראשונה לקבוע כללים קבועים ותנאי סף לוועדה המייעצת להבטחת ראש הממשלה. כל ממשלה שנכנסת לתפקידה קובעת מי יכהן בוועדה בתקופת כהונתה, ותנאי הסף גובשו בשיתוף פעולה מלא עם היועמ"ש. תודה רבה גילי. בעוד שלושה ימים תיכנס ישראל לשנתה ה-75 בסימן המחלוקות הפנימיות שקוראות את הציבור הישראלי. בתוך הימים הטעונים האלה מתייצב נשיא המדינה יצחק הרצוג לרעיון נרחב ומתייחס לסיכויי הפשרה ברפורמה ומה יקרה אם לא יושגו. והאם הוא מאמין לנתניהו? הוא אומר גם, פוליטיקאים צריכים להגיע לבתי העלמין, אבל להימנע מנאומים מתריסים. הנה הרעיון שקיימתי איתו בבית הנשיא בירושלים. את רואה, אנחנו בדיוק מתכוננים לטקס החיילים המצטיינים, שהוא מאוד מאוד מרגש תמיד, מאוד. נשיא המדינה יצחק הרצוג בוודאי היה מעדיף את רעיון החג הזה הרבה יותר חגיגי. תמיד ההורים שלי אמרו, כי הם היו שם, הם אמרו, אל תיקח for granted שום דבר, לא, אל תיקח את זה, אנחנו יש לנו יכולת לראות בפרופורציה איפה היינו לפני ואיפה אנחנו אחרי. שנת הכהונה השנייה שלו בסימן מחלוקות פנימיות שלא ידענו, השעת מבחן לא רק לחברה הישראלית, אלא גם למוסד הנשיאות שהוא עומד בראשו. איך היית מגדיר את מצב האומה? אז תראי, קודם כל היא אומה חזקה ומרשימה מאוד, ועם זאת היא מאותגרת היום, הייתי אומר, במשבר הפנימי הכי עמוק שהיה לה מאז קום המדינה. נשיא המדינה יצחק הרצוג, שלום ותודה שאתה מארח אותנו כאן. שלום וברכה. בנאום הכניסה שלך לתפקיד אמרת, הפילוג יותר מסוכן מהגרעין האיראני, והתחייבת
לשמור עלינו כאומה מאוחדת. פחות משנתיים אחרי, אדוני הנשיא, החזון הזה שלך נכשל, אולי היית נאיבי מדי אז? אני לא חושב שאני נאיבי, אני חושב שאנחנו חברה שעוברת תמורות משמעותיות, וצריך להכיר בעובדה הזאת, היא עוברת תמורות גם דמוגרפיות, גם חברתיות, גם פוליטיות. זה קורה בהרבה מאוד אומות, היות שאני גם פוגש ומבקר ומערך מנהיגים, הרבה מאוד אומות. אנחנו נמצאים מול אתגר, שאולי אפילו טוב שהוא בא לעולם עכשיו ולא עוד 20 שנה. באופן טבעי, יכול להיות שהוא היה מגיע עוד 20 שנה ולא היה מה לתקן. ולכן אני ממשיך בחזון שלי ואני מקדיש את כל כולי לשמור על אחדות ישראל, לשמור על המדינה שלנו כמדינה אחת. אבל אני בטוחה שאתה לא מסתכל על המצב היום בתקופה שבה אנחנו נמצאים כעל אתגר רגיל, משום שהדברים שאמרת היו דברים מאוד מאוד קיצוניים. אתה יודע מה, אני לא זוכרת בתקופה האחרונה נאום כל כך קשה, עצוב, חרד של נשיא מדינת ישראל. אנחנו חיים בתקופה אחרת. זה התפקיד שלי. אני באמת חושב שעכשיו ברור למה חשוב שיש תפקיד כמו נשיא מדינת ישראל, שהוא מעל המערכת הפוליטית, שאפשר לבוא אליו, לשטוח כאב, לקבל גם חיזוק ולקיים דו-שיח אצלי. כך אני רואה, ואני חייב להגיד לך שהאירוע הזה, הרגע הזה, הוא רגע מאוד מאוד דרמטי, הוא רגע מכונן, מה שאמרתי חד משמעית היה נכון, ולכן טוב שנעצרה החקיקה, ועכשיו אפשר גם קצת לנשום, ולהתחיל לדבר. כי יש מי שמרגיש שאנחנו כבר לא עם אחד, שקווי התפר שחיברו בינינו נפרמו, ואתה שומע את המשפחות השכולות שחרדות מאוד ממה שיקרה בעוד יומיים בבתי העלמין, ובעצם אומרות לפוליטיקאים, אל תגיעו, אל תלכלכו לנו את המעמד הזה. אז אני חד משמעית קובע, לא רק שאנחנו עם אחד, אנחנו עם אחד יחיד ומיוחד, ואנחנו עם שנועד להיות ביחד, והוא מורכב מקבוצות שונות ודעות שונות. תמיד זה היה קיים עוד מימי קדם, ותמיד היו בנו מחלוקות, וחלק מהמחלוקות האלה הרי מחלוקות בונות ולשם שמיים. גם לא מדובר בכל המשפחות השכולות, מדובר במשפחות שכולות. אז איך צריך לנהוג? רגע, כל משפחה שכולה עולם מלא, ואני מכבד מעומק הלב, ומיכל ואני לא עלינו פוקדים לא מעט משפחות, כל משפחה, שנפל עליה הגורל הנורא הזה, אנחנו פוקדים באופן אישי. אבל עכשיו אני רוצה להתייחס באמת לנושא בתי העלמין ביום הזיכרון. כי הוא נושא מאוד מעיק, הוא מאוד מאוד רגיש, הוא מאוד כואב. אני חושב שצריך לפעול בכמה כללים. קודם כל, בבתי העלמין מגיעים בין 1.5 מיליון ל-2 מיליון בני אדם. זה תמיד מדהים לראות. ומדהים לראות גם את הדממה ואת השקט כשאתה נושא דברים. אבל שום דבר רגע, כבר לא קדוש. רגע, לא נכון. אני חושב שהכל עדיין קדוש, ויש הרבה כאבים ומתחים. והכלל הראשון, מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. ואני פונה ואומר, גם אם אתם מישהו, מישהי, נורא כועסים, נורא זוהמים, נורא הלב רותח, אני מבקש בכל לשון של בקשה, למחות מחוץ לבית העלמין, להתאפק, להתאבל עם כולם ולכבד. עכשיו אני אגיד לך גם מה לכבד, בסדר? כי זה הדבר החשוב. מי שמאמין בדמוקרטיה, ורוב הציבור הישראלי מאמין בדמוקרטיה, צריך להבין שלעיתים ממשלה אחת מאוד לא מוצאת חן בפני ציבור פלוני או אדם פלוני, ולעיתים ציבור אלמוני. אני אגלה לך סוד. בממשלה הקודמת הגיעו אליי משפחות שכולות, שמחו וזעמו בצורה בלתי רגילה על הממשלה הקודמת. ואני אמרתי להם, תאמינו במדינה ותאמינו בדמוקרטיה שלה, וכולנו עם אחד, ואני אומר גם עכשיו, תנשמו עמוק, ולפוליטיקאים אני אומר, להימנע מנאומים מתריסים ואמירות מתריסות, לכבד ולהוקיר. פוליטיקאים יכולים להיכנס, לא לנאום בצורה מתריסה. לא יכולים, הפוליטיקאים הם נציגי הציבור ונציגי הממלכה, אבל באמת, יש לנו רגעים למחאה, ויש לנו רגעים למחלוקת, ויש רגעים שבהם אני קורא לכולם להירגע ולכבד. אדוני הנשיא, באקלים כזה, אתה חושש ממעשים קיצוניים של אלימות, מרצח פוליטי? באופן טבעי, אני חושש מכל אופציה באשר היא, זה נכון, אבל אני, בשביל זה אני משקיע את כל כולי גם בדו-שיח ודיאלוג. האווירה מאוד טעונה. כשאני דיברתי על דברים מאוד קשים, והזכרתי את האופציה של מלחמת אזרחים, לא דיברתי באלמה. אני ראיתי לנגד עיניי שני מחנות שלא רוצים להקשיב אחד לשני. את יודעת מה? מאז יש הרבה יותר הקשבה. יכול להיות גם שמאז יצא מתוק.
כי אני נותן גיבוי להידברות. תכף נדבר על זה בהרחבה, אני רק רוצה לשאול אותך, בציר הזמן, נקודת השבר הייתה פיטורי גלנט? אני לא נכנס בכלל לשאלה הזאת, כי היו הרבה נקודות שבר. בשיא ההסלמה הביטחונית, לפטר את שר הביטחון. אבל אני... שמחת שהוא נשאר? את לא תגררי אותי לשום דבר פוליטי, זה לא יעזור. אני לא עוסק... אבל נכנסת לעניינים הפוליטיים. אבל אני נכנסתי מתוקף תפקידי, כמי שעומד בראש המדינה על פי החוק. אוקיי. וכדמות שאמורה ללכד, וכמובן לחבק ולקיים דו-שיח. באופן אישי יש לי הרבה כבוד ליואב גלנט, ואני שמח שהוא בתפקיד שר ביטחון, יש לו תרומה ביטחונית משמעותית, אבל זו באמת שאלה פוליטית וויכוח פוליטי. אני יוצאת מהאזור הזה לרגע, ואני רוצה לשאול אותך שאלה של כן ולא. האם האמירות האחרונות של טייסי המילואים ששמענו, האם הן סרבנות בעיניך? אז אני אומר כך, אני חושב שכל דבר שמכניס את צהל לוויכוח, הוא בעייתי מאוד, ולכן אמרתי, ואני אומר, ואני אומר גם בערב יום הזיכרון, צהל חייב להיות מחוץ למחלוקת הפוליטית. אלה רגעים מאוד מאוד קשים. ומצד שני, אני חייב להגיד לך... אבל זו צרבנות? אם מתנדב אומר, אני כרגע לא מגיע להתנדבות, זה כבר סוגיה שלא מול צהל, צהל ומערכת הביטחון עוסקים בכך. עדיין לא הגענו לרגע שהיה פה סירוב פקודה, ברוך השם. ואני מקווה מאוד שלא נגיע לרגע הזה בשום פנים ואופן, זה יורד לשורש חיינו כאן. חזרתי השבוע מטקס לציון 80 שנה למרד גטו ורשה. עמדתי שם עם נשיאי גרמניה ופולין. ואמרתי לעצמי, אם המורדים הגיבורים הללו, קומץ, באמת קומץ, בתוך המחילות והביוב והבונקרים והאשן והטנקים שדרסו אותם, היו רק מדמיינים שתהיה לנו מדינה, ואחרי 80 שנה נשיא מדינת ישראל, המדינה הריבונית של העם היהודי, מדינת הלאום שלו, ניצב שם עם נשיא גרמניה ופולין, אני אומר לעצמי, על מה אנחנו באים לחרב את הבית? תגידו, באמת, אולי רגע תתאפקו, ואני אגיד עוד דבר, ולכן חשוב לי לומר, אפרופו ההידברות, אני קורא ורואה הרבה מאוד הערות לגבי ההידברות, אז אני מציע לכולם להוריד את מפלס החשדנות, ולסמוך על כך שיש אנשים רציניים בתוך החדר שמנהלים. חושדים בך, אדוני הנשיא. ברור. אומרים אבל... שהמניעים שלך הם לא מניעים עניינים, המניעים שלך הם פוליטיים. אולי בעצם איזה... תסיר את החשדנות ותגיד שאתה... איזה חשדנות, אבל מיכל. חשדנות של אנשים שבאים ואומרים, המתווה שכל כך עמלת עליו, הוא מתווה שניסחו אהרון ברק והנשיאה חיות. אז אני כמובן דוחה את זה בתור... ושיש לך כוונות בעוד כמה שנים להתמודד לכנסת, אולי תסיר את החשדנות הזאת. אני כבר עברתי את זה ברעיון קודם שלך, שאני לא מתכוון להיות בפוליטיקה. המתווה שאני הצגתי היה מתווה שאני חשבתי, ואני עדיין חושב שיש בו יסודות מעולים לנקודת מוצא להידברות וליציאה למרחב. ברור לי, וכפי שאמרתי, עוד בשורה הראשונה למתווה. שזה מצע לדיון, וצריך לדבר על כל רעיון מחוץ לקופסה, אני מכבד ואקבל, כי אני מאמין שהפערים הם באמת ניתנים לגישור. איזה סיכוי אתה נותן למתווה הזה, כשהאופוזיציה בעצם באה ואומרת לא לפוליטיזציה של מערכת המשפט? וגם אני אומר את זה. אבל הצד השני, הצד השני בעצם מבחינתו זה ביג נו. לא נכון, שני התנאים הבסיסיים שלי הם מאוד ברורים. מצד אחד לקבוע ולהגדיר את גבולות הגזרה בין הרשויות במדינה. אי אפשר להתעלם מהעובדה שמערכת גבולות הגזרה בין הרשויות במדינה עברה שינויים כאלה משמעותיים שצריך להגדיר אותם ולקבוע אותם מחדש בהידיינות, ולכן היה היגיון בדרישה לתיקון. מצד שני, צריך להבטיח בצורה מוחלטת את אי תלותה ועצמאותה של מערכת המשפט. ואני חושב ששני הדברים הללו נמצאים בחדר הדיונים, כולם מבינים את זה, וצריך לאפשר לתהליך הזה להפוך לרגע חוקתי, כי רוב אזרחי המדינה מתעניינים בתחום הזה כל כך, שזה בדיוק הרגע שאתה יכול להפוך אותו לרגע אדוני חוקתי. אדוני הנשיא, ואם לא, מה תרחיש הימים שלך ליום שבו המגעים התפוצצו? אז אני אגיד לך כך, אני לא נאיבי ואני אופטימי, ואני נותן הזדמנות להידברות, ואני אומר, לציבור כולו, הרבה גורמים גם מנסים למשוך את השטיח מתחת להידברות. ואני אומר בצורה ברורה, מי שינסה לחבל בהידברות ולפגוע בה, ולפגוע בסיכוי להגיע לרגע שמאפשר לנו לצאת למרחב, יישא באחריות היסטורית לגורל העם והמדינה, ואני בוודאי אדע גם לומר על מי אני חושב שצריך להטיל את האחריות. אני מקווה שלא נגיע לכך בכלל, ונאפשר הידברות אמיתית וכנה,
ויש שעת רצון בחדר. תראה, אתה אמרת בזמנו שאתה לא מאמין לנתניהו, שכל עוד ההגה בידיים שלו אתה לא תישן בשקט. האם אתה מאמין לו? איפה אמרתי את זה? כשהייתי ראש אופוזיציה, ואמרתי, אני לא, שום דבר, כל ההיסטוריה שלי היא ברורה, אני לא מתכחש לשום דבר. אז אתה מאמין לו שהוא רוצה פשרה ולא מורח כדי לכבות את ההפגנות? אז אני יושב עם כל השחקנים ועם כל המנהיגים, ואני אומר לך, תתפלי לדעת שיש רוב עצום שרוצה פשרה והבנה. כן. בוודאי, בשיחות שלי עם בנימין נתניהו, הוא חוזר על כך, ואני נותן לך הזדמנות. אתה פועל להרחבת הממשלה? לא. זה לא צו השעה? אני מיד אחר הבחירות קראתי לאחדות. אני תמיד דוגל באחדות. תמיד דגלתי באחדות. ואני חושב שהאתגרים העצומים שעומדים בפני המדינה, ואני אומר לך, אני הרי באמת מעודכן ביטחונית. ואני באמת יודע מה קורה בעולם הביטחוני והמדיני לעומק. והוא שאמרתי, הנסיבות, הרפורמה, התהליכים שעברנו, הוויכוחים הללו, התחושה שישראל נמצאת בסכנת פילוג, משרתת ומשמחת מאוד את אויבינו. ואנחנו צריכים לחזור ולהדגיש בפניהם שלא יתבולבלו. אנחנו יודעים להתווכח ולהתווכח בצורה מאוד נוקשה, אבל שלא יתבלבלו. אנחנו חזקים ונכון נוכל לכל אויב. וחשוב לומר את זה ערב יום הזיכרון, וכמובן ערב יום העצמאות ה-75 של מדינת ישראל. אתה יכול להתחייב בפני אזרחי ישראל שהממשלה הזאת תעבוד למען הציבור ולא למען משרתי הציבור, ושאנחנו לא בדרך לדיקטטורה? אבל את מכניסה שאלה פוליטית, וברור לך שאת מכניסה שאלה פוליטית. ככל שזה תלוי בי, אנחנו לא נידרדר לשום מקום כזה, אלא אנחנו נעשה כל מה שרק ניתן כדי לשמור ולבצר את הדמוקרטיה הישראלית. והדמוקרטיה הישראלית היא מגוונת, יש בה מגוון דעות, אמונות, תפיסות עולם, אורחות חיים, דברים שיש על הראש או אין על הראש, הכל נמצא במדינה שלנו הנפלאה. אז בואו גם נחגוג ונאמר, מזל טוב, מדינת ישראל. אני רוצה לשאול אותך, האם בהיבט המדיני, האם העולם עדיין חרד מבן גביר? אתה הוקלטת, אומר את הדברים. העולם נמצא בהרבה מאוד אתגרים אחרים. אני לא אכנס לשום שאלה פוליטית על פלוני או אלמוני, אבל העולם משתף פעולה בהרבה מאוד תחומים במדינת ישראל, והסוגיות הפוליטיות הן ברורות ומקורות. כי אתה לקחת על עצמך להיות המפתח של הדבר הזה, של המנוע המדיני עכשיו, כשיש התרחקות, גם ממנהיגי האזור וגם מארצות הברית, בעלת הברית הגדולה שלנו, זה עכשיו על הכתפיים שלך. אני מאוד גאה ושמח לשרת ולסייע למדינת ישראל, ואני עובד עם כל ממשלה, עם כל ראש ממשלה. נתניהו ראש הממשלה השלישי מאז כניסתי לתפקיד, תחשבי על הנסיבות הללו. עם כולם עבדתי בפתיחות ובכנות, גם עם ראשי אופוזיציה, ואני מאמין בכל ליבי שצריך לחזק ולסייע למדינת ישראל ככל שניתן בגזירה הבינלאומית והמדינית. זה אני עושה בתיאום עם כל ממשלה. אבל זה לא דברים שאתה שומע ממנהיגי האזור, כשאתה משוחח איתם, שמביעים את התסכול בפניך? דברים שאני שומע, אני אומר בחדר למי שאני צריך לומר. אדוני הנשיא, מה תרצה לאחל לנו לשנה הקרובה? אז אולי גם שנייה נחייך. ונגיד תודה על הזכות העצומה שיש לנו לחגוג עצמאות, עצמאות 75. זה לא דבר של מה בכך. כל מי שהיה אז, לפני, זוכר שזה היה מוטל בספק כחוט השערה, בניסים גדולים ובאמת בכוחנו ובעוצמתנו, בעוצמתו של עם שבנה פה מדינה מדהימה, הגענו עד הלום. אני מאוד מאמין במדינת ישראל, בעם ישראל, ומאוד מאמין בנצח ישראל. וזה מחייב את כולנו לאחריות. להבנה שאנחנו עם אחד ונועדנו להיות עם אחד. אני מאוד מודה לך, אדוני הנשיא, על השיחה הזאת. תודה רבה. ושיהיה חג שמח. חג שמח. ואנחנו ממשיכים במה שנראה כמו הקרב הבא בין המשטרה וגופי הביטחון למשרד האוצר. ליאל קייזר, כתבתנו לענייני כלכלה, את מפרסמת הערב על חוב עצום של ארגוני הביטחון למדינה. נכון, מחל, ממש ככה. הסיפור הזה הוא, אם תרצי, כאב הראש הגדול הבא של המשטרה, של גופי הביטחון, השב"כ והמוסד. כשהחשב הכללי באוצר קובע בשבועות האחרונים שלגופים האלה יש חוב עתק למדינה, אחרי שהם החליטו על דעת עצמם לשלם בשנים האחרונות פחות מיסים ממה שהם היו אמורים לעשות. אנחנו מדברות על חוב שמגיע לפי עומדן גס שעשו באוצר ללא פחות מ-8 מיליארד שקל. כדי להסדיר אותו בימים האלה יהיה צורך ב-10 מיליארד שקל.
תשלום מהמשטרה, מהשבק, מהמוסד למדינת ישראל. החוב הזה מתפתח אחרי שבגופי הביטחון ובמשטרה מחליטים על דעת עצמם להכיל על עצמם איזושהי הטבת מס שהוסדרה לפני שנים בהסכם בין הצבא לבין משרד האוצר. המשרתים בצבא משלמים פחות מיסים, ומשום מה החליטו במשטרה וגם במוסד ובשבק שההסדר הזה חל עליהם, החלטה שהם קיבלו באופן חד צדדי. עכשיו החשב הכללי במשרד האוצר סוכם את הסכום ואומר, יש כאן חוב עתק שנע לכל הפחות סביב ה-8 מיליארד שקל, צריך להחזיר את הכסף הזה איכשהו. זה נשמע, מיכל, כמו עניין שהוא תיאורטי, אבל צריך להגיד, ראינו בשנים האחרונות איך סיפור כזה, סיטואציה שבה במשרד האוצר הבינו שבמשטרה צריכים לקבל תנאים דומים, או לקחו לעצמם תנאים דומים, התגלגלה בסופו של דבר לאחד הקיצוצים הגדולים ביותר בתקציב של משרדי הממשלה. עכשיו גם את כאב הראש הזה, חוב העתק הזה של גופי הביטחון, צריך להסדיר. תודה רבה, ליאל. תודה. ראש הממשלה נתניהו התייצב היום בבית המשפט, הפעם כתובע לדיון בתביעת הדיבה שהגיש נגד העיתונאי בן כספית. בזמן שבחוץ נערכה הפגנה, נתניהו טען שהוא עובר מסע השמצות מכוון, ועל המשפט שמתנהל נגדו אמר, אני לא עוקב אחריו, אין לי זמן. הנה הכתבה של דניאל אלעזר ויערה שפירה. כל המחאות מול בית המשפט הגיע נתניהו להעיד בתביעה שהגיש נגד העיתונאי בן כספית. נושא התביעה הוא פרסום של כספית שלפיו שינוי חקיקה שערך הליכוד אפשר ליועץ המשפטי לכנסת לקבל הטבה של 6 מיליון שקלים, בעוד בת זוגו עמית מררי, המשנה ליועצת המשפטית לממשלה, הייתה חברה בצוות שמונה לקבל החלטות בחקירות ראש הממשלה. הוא תובע תביעת דיבה, תביעת השתקה את העיתונאי בן כספית. אנחנו כאן הגענו בערך קצת לפני השעה 9, כשהוא היה אמור להגיע, להשמיע קול. כל העם צועק בושה. מחוץ לאולם זה נשמע כך, ובתוכו נתניהו נימק איך לא ידע שהליכוד, ביוזמת מיקי זוהר, קידם את החוק שהטיב עם היועץ המשפטי לכנסת. עורך הדין מטעם כספית התייח בנתניהו, אומרים שמיקי זוהר הוא חייל מספר אחת שלך. נתניהו השיב, יש הרבה חיילים מספר אחת, לא הייתי מעורב בחקיקה של מיקי זוהר, לא הנחיתי אותו, לא ביקשתי ממנו, ולא ידעתי שהוא עושה את הדבר הזה. עורכי הדין התעקשו עם נתניהו, ושאלו אם לא ידע מה תפקידה של מררי בקבלת ההחלטות בעניינו. נתניהו השיב, אני עסוק בלהיות ראש הממשלה. אני לא עוקב אחרי המשפט שלי היום, וגם כאן לא עקבתי. אין לי זמן לעסוק במה שעורכי הדין שלי עוסקים. השמרטוט של לוין, נתניהו בנימין. כל האירוע נורא מרגש של הערבות ההדדית הזאת. שמעתם אותם? מה זה? אי אפשר לשמוע אותו. אבל מובן שהמפגינים, שקולם ליווה את הדיון, לא התייצבו שם רק כדי לתמוך בעיתונאי הנתבע. הממשלה פה לא יכולה לבוא ולשנות את כל כללי המשחק בגלל שזה מה שהיא מחליטה. גם כאן הרפורמה המשפטית עמדה במוקד ההפגנה, שנהנתה מהאפשרות הנדירה להתקרב לנתניהו. הבן שלי שהולך להתגייס, הוא לא יתגייס לדיקטטורה. אני לא אסכן את חיי הילדים שלי בשביל לשרת אנשים שהם מושחתים. כך שאפשר לראות גם את המפגן הזה כהמשך של המחאות במוצאי השבת מול חברי הממשלה ולקראת תחילתו של מושב הכנסת. היום נעצרו חשודים ברצח המאבטח של ראש עיריית טייבה ובגנבת נשקו. בשיחה עם כתבתנו הדס גרינברג מספר ראש העיר טייבה על דרישת בני המשפחה שיעזוב את התפקיד בעקבות הרצח והאיומים, והוא אומר שלא יופתע אם ירצחו אותו. הנה הכתבה. נשמע לך הגיוני שאני בתוך ערי, בתוך ביתי, יהיה מאובטח? לא האמנתי שיקרה לי דבר כזה. יומיים אחרי שנרצח מאבטחו האישי מחוץ לביתו, ראש עיריית טייבה שועה מסר מומנצור חושש שהוא הבא בתור. המסר הוא ברור, גם אליך אנחנו נצליח להגיע. מה שאם הכתוב שמה, משתדל. שאם נגזר עליך יום אחד שיבוא לפה מישהו ויכנס הביתה ויראה בך? אם זה הגורל כתוב, זה יקרה. אתה מפחד שזה הגורל שלך? לא, אבל אני לא אפתע אם זה יקרה. היום פרסמנו לראשונה כי נעצרו חשודים ברצח. לאור צו איסור פרסום לא ניתן להרחיב מעבר לכך. כעת מרב המאמצים של שבק והמשטרה להגיע למשלחים. בינתיים, ההבטחה סביב ראש העיר תוגברה. 4 שוטרים מאבטחים את הבית. והבוקר היה גם תדרוך של היחידה להבטחת אישים. יש הוראה שההבטחה גם בתוך הבודקה יהיה יותר משומר אחד. אני חייב להיות כל הזמן מאבטח ולא לזוז בלי ההבטחה.
הערב הגיע מנסור למפגש ראשון במרר עם הוריו של אדיר גנים, מאבטחו שנרצח. לפני כחודשיים הוגדר לראשונה ראש העיר מאוים, ומאז מסתובב עם אבטחה צמודה. אירוע הירי הראשון לעבר ביתו התרחש לפני חודש. אז זה נגמר בנס. אני רואה עם אשתי טלוויזיה, ופתאום מצרור חזק של נשק אוטומטי. אז מיד עליתי למעלה, ראיתי שהכדורים מדבר בחלונות, בקיר, בזכוכיות של האמבטיה. תתארי לעצמך שמישהו היה, אני או אשתי בחדר האמבטיה, היינו חוטפים את הכדורים. לפני שנה הוא נחקר בלהב 433 בחשד למעורבות בסחיטה ואיומים, בפרשת מכרזי קרקעות בטייבה, כשמאחוריה עמדו בני משפחת הפשע חרירי. הוא טוען שהאיום עליו לא מגיע מהכיוון הזה. בולשיט אחד גדול. אין שום קשר. בעניין הקרקעות זו בעיה משנת השנות ה-90, לא קשירה אליי, זה שהיא נפלה בסוף במשמרת שלי. אבל העובדה שנחקרת שם לא הוביל אליך אנשים? לא, אני הייתי שם 40 דקות ובזה נגמר. הפחד בקרב בני המשפחה הוביל אותם לדרוש ממנו לעזוב את התפקיד. אשתי ואני, הילדים שלי אומרים לי, תעזוב, תקום ותלך, מי צריך את זה? במיוחד שאנחנו עברנו טראומה לפני 20 ומשהו שנים, שחמי, זכרונו לברכה, היה ראש עיר וזרקו לו רימונים, ובסוף הוא קם והלך, אמר, עזבו אותי, אני לא רוצה את זה. אתה לא חושב על זה? יכול להיות שאני חושב, אבל מדחיק. ביום שישי הגיע השר בן גביר לפגוש את ראש העיר. בשיחה ביניהם אמר לו כי אם הוא לא היה שר, הוא לא היה מכניס אותו לביתו. אבל מסתבר שזו לא הביקורת היחידה שהטיח בו. התוצאה הסופית נכשל. נכשל כישלון צורם בכל העניין של הביטחון האישי של אזרחי מדינת ישראל. אני אמרתי את זה לשר. אמרת לה, אתה נכשלת בתפקיד שלך. מאז שנכנסת, 120% עלייה ברציחות בחברה הערבית. במדינה מתוקנת, מספרים כאלה מביאים לפירוק ממשלה. 56 אזרחים ערבים נרצחו מתחילת השנה, לעומת 22 בתקופה המקבילה אשתקד. העלייה הדרמטית הזו לצערנו מסמנת לא רק את המצב העגום הנוכחי, אלא גם את העתיד לבוא. עכשיו לסיפור הזה, השוטרים שירו למוות במיכאל חסן מנתניה, מתמודד נפש, נחקרו היום במח"ש. משה שטיינמץ, כתבנו לענייני משטרה, אתה מביא, משה, פרטים נוספים מהחקירה של הטרגדיה הזאת. כן, מיכל, במשך יותר מחמש שעות נחקרו היום במח"ש ארבעת השוטרים שהיו מעורבים בתקרית הירי בחסן ביום שישי בלילה. שניים מהם, השניים שביצעו ירי חי, נחקרו באזהרה. גרסתו של אחד מהם בפני חוקרי מח"ש כך: פעלתי לנטרול סכנה מיידית וממשית לחיי ולחיי הסובבים, אנשי ההצלה והדיירים במבנה, מספר השוטר. הגיע אדם אחוז אמוק עם סכין ענקית ביד, התנפל על השוטרים, לא הייתה ברירה אחרת. מדובר במסדרון צר והטווח בינו לבינינו היה קצר, היה צריך לנטרל אותו, יריתי לפלג גופו התחתון. כך אחד השוטרים היום בחקירת מח"ש. אגב, החוקרים לא שאלו אותו בכלל על השימוש באקדח הטייזר, ומה שמתברר לאט לאט בחקירה, שהחיצים של הטייזר לא פגעו בו, פגעו בבגדיו של חסן, והוא המשיך להתקדם לעבר השוטרים, כך שהם נאלצו לירות לעברו ירי חי, והם טוענים היום בחקירה שהם ירו לפלג גופו התחתון. כך או כך, בסיומה של החקירה, הם שוחררו ללא תנאים מגבילים. תודה רבה, משה. לא עברו יומיים מהלווייתו של יונתן גפן, וחברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד, בהתבטאות שמעוררת סערה גדולה, אומרת שגפן ייצג שתיינות, סמים ופריצות, ועל הדברים האלה מגיב בציניות בנו אביב גפן, שהודה לגוטליב שהעניקה מימד חדש למושג ניחום אבלים. הנה הכתבה של אלון פרוכטר. יומיים עברו מאז הובא יונתן גפן למנוחות, ועותרם הסתיימו ימי השבעה, הבוקר סיפקה חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד הסבר לא ממלכתי במיוחד לשאלה מדוע ראש הממשלה נתניהו נמנע מלהספיד את אחד היוצרים הבולטים והחשובים שהיו במדינה. ששואלים למה נתניהו לא הספיד אותו, יונתן גפן, אתם לא מבינים? הוא אמר על בנימין נתניהו בהקשר של יוני נתניהו הגיבור שנפל במערכה בסנטבה. כן, שהאחל הנכון מת, כן. אז אני צריכה להספיד את מי שכתב טורים נוראיים על ימין ועל דתיים, מעיניי שתיינות, סמים, בוהמיאניות,
כן. על ההתבטאות הזאת של נבחרת הציבור מיהר להגיב בנו של גפן, הזמר אביב גפן, בציוץ שפרסם בטוויטר כתב, ותודה ענקית לטלי גוטליב שהעניקה מימד חדש למושג ניחום אבלים. ונראה שבמשפחת גפן לא באמת חיכו לדברי הספד מראש הממשלה. כך נשמעה הבוקר אחותו של יונתן גפן, ענת בן ארי, בריאיון לכאן תרבות. זה חשוב שנתניהו לא הספיד, או שזה לא חשוב? לא, זה לא חשוב. ובסדר גמור. אם הוא לא מצטער ולא מרגיש, זה בסדר גמור לעשות מה שמרגישים. גם אם הוא ראש ממשלה? ראש ממשלה? לי זה לא חסר. אני לא יודעת אם ליונתן זה היה חסר, ואני לא יודעת אם למישהו במשפחה זה היה חסר. כאילו כל כך הרבה אהבה ממי שבאמת אהב, אז אין צורך תופקת. מאז הלווייתו של גפן שהתקיימה ביום שישי בנהלל, היו מי שביקרו את החלטתה של ביתו הבמאית והיוצרת שירה גפן ללבוש חולצה ועליה הכיתוב "אין דמוקרטיה עם כיבוש". סורי שהרסתי לחמה את ההלוויה של אבא שלי, כתבה בפוסט שפרסמה בפייסבוק שלה, כל המקומות קשרים למחאה על אחת כמה וכמה בתי הקברות שהם מלאים בין השאר בקורבנות הסכסוך האינסופי. זו הייתה דרכו של אבי, ואעשה כל שביכולתי להמשיכו. זה אבא שלה. זה אבא שלה. מותר לה ללבוש איזה חולצה וסרט שהיא רוצה. ומי שנכנס לו את בלעין, שיתום את העין. גפן, ענק התרבות שהיה מזוהה עם מחנה השמאל, תפס מקום בולט גם בהפגנות שהתקיימו אמש בתל אביב, בשלטים ועל הבמה. יונתן, סע הביתה. כך רכבת, כך אווירות. קשה שלא לתהות מה היה כותב גפן בעצמו לו היה כאן, על מי שספדו לו, ובעיקר על מי שלא. מחר ערב יום הזיכרון מדינת ישראל תתייחד עם זכרם של חללי צה"ל ופעולות האיבה. כתבנו עופר חלפון פגש שלוש ילדות ונערות שאיבדו את אביהן, לאחת מהן זה יהיה יום הזיכרון הראשון בלי אבא, ושמע מהן על החיים לצד האובדן והזיכרונות. איזה מכונית? צהובה. אני אדומה. יש לי חברים מאוד טובים פה, וזה מרגיש כאילו אנחנו משפחה אחת גדולה, למרות שאני לא מכירה אותם מההתחלה. בשנה האחרונה מאז נהרג אבי הסגן אלוף ארס אחיאני, בתאונת אימונים, תמר בת 12 הכירה חברים חדשים, ילדים כמוה, שאיבדו את היקר להם מכל. לפעמים אני מרגישה שכאילו, וואו, הם אנשים שהם כאילו מבינים אותי והם יודעים מה אני עוברת, ולפעמים אני כאילו, אני שוכחת לפעמים כאילו לרגע קטן. מאיה, ביתו של סגן אלוף דולף קידר, זכרו לברכה, הייתה בת 8 כשאביה נהרג במבצע צוק איתן. הצוער יובל היימן ומפקד גדוד גפן, סגן אלוף דולף קידר, זכרונם לברכה, נהרגו ב-21 ביולי בהתקלות עם חוליית מחבלים ליד קיבוץ נרעם, תוך כדי המתנה להיכנס לרצועת עזה. בפעילויות של ארגון אלמנות ויתומי צה"ל היא משתתפת כבר 9 שנים. בקרוב תתגייס לצבא. בערך חצי שנה אחרי צוק איתן, הייתי עם הכי קטנות, כאילו היינו פעם ראשונה, וזה ממש מוזר, כי כאילו לאורך כל התהליך אתה מוצא חברים, וזה נהיה כאילו באמת חברים מטורפים של כאילו הכל, וזה פשוט זה נבנה לאורך הדרך, וזה ממש מוזר, כאילו שזה נגמר עכשיו. איזה אבא הוא היה ממה שסיפרו לך? גיבור. נטה הייתה רק בת 4 חודשים כשאביה ינאי וייסמן, זכרו לברכה, נרצח בשעה שניסה למנוע פיגוע בסניף רמי לוי, בשער בנימין, לפני 7 שנים. כשנשמעו צעקות לפתע, ינאי, שלא היה חמוש, בלי להסס, עזב הכל ורץ לעזור. הוא נאבק באחד המחבלים ונדקר. בסופר היינו אני, הוא ואימא שלי. היה שם כמה מחבלים, לא זוכרת. אבא שלי הלך, רצה להפריד נראה לי, ובמקום שהמחבל הרג את האיש הזה נראה לי, הוא הרג את אבא שלי, בא מאחורה והרג בו נראה לי. רגע לפני עוד שבוע של כיף וגיבוש במסגרת ארגון אלמנות ליתומי צה"ל, הן ועוד אלפי ילדי הארגון הגיעו ללונה פארק. הזיכרון של אבא אצל תמר עדיין טרי. כשאבי הארז נהרג בהתרסקות מסוק מול חופי חיפה, היא הייתה בת 11, והגעגוע לא מרפא. יש געגוע. כל הזמן.
כאילו ממש כל הזמן. הקטע הוא שאני גם ממש זוכרת אותו, אז זה ממש חסר לי. איך מתגברים על הכאב? אמא עוזרת לי המון. אני גם ממש אוהבת לדבר עם אנשים שאני לא הכרתי לפני, נגיד חברים שלו מהצבא, שהם אפילו יכולים לספר לי סיפורים חדשים שלא הכרתי. אצל נטע הזיכרון מתבסס בעיקר על מה שהיא שומעת מאימא שלה, יעל. קשה לי גם לחשוב על נטע, שבעצם לא יהיה לה שום דבר חוץ מהסיפורים שאנחנו נספר לה. את שואלת על אבא את אימא? לפעמים, בעיקר בערב. למה בערב? יש איזה משהו שאת רוצה להגיד, שהיית רוצה להגיד לאבא, אפילו שאת לא זוכרת אותו, כאילו ממש. חוץ מזה שאני מתגעגעת אליו, לא. זה הרבה מאוד. הרבה מאוד. לגדול ללא אבא שלפתע נעלם מהחיים, מארוחת הבוקר, מהטיול המשפחתי, מנשיקת לילה טוב, דבר שמעמיד את היתומים ממציאות חדשה, כואבת. אני מרגישה שכאילו כן, יש לי בגרות יותר גדולה מנגיד אחרים, ובאמת כאילו הקטע הזה של פתאום אתה נהיה אחר דתי יותר, וכאילו אתה ממשיך לפחד למשהו, עם מה שיקרה לאמא וכזה. אז כאילו, משהו שלא היה לפני, ואז פתאום זה כאילו, זה לא מובן מאליו, וזה כאילו, זה מפחיד. יש ילדים שהם כאילו לוקחים את ההורים שזה ממש כמובן מאליו. רוב הילדים. ואני זוכרת שגם אני הייתי עושה את זה. ואז כאילו, אז פתאום אני מבינה שכאילו, וואו, זה קשוח, וכאילו שצריך לא לקחת אותם כמובן מאליו. שזה כאילו, שזה טוב שיש לך מישהו. אבותינו שורשים, ואנחנו הפרחים במשך השנה עורך ארגון אלמנות ויתומי צה"ל עשרות פעילויות לילדים, כדי למלא ולו במקצת את החלל הגדול שנוצר. גם בגוף, גם בלב, עוד תבני לגעת בכם. המהות העיקרית שלנו היא לתת להם תשתית קהילתית, לספק להם קהילה של ממש, וגם לעבור כל מיני פעילויות שלא רק מדברות על המכנה המשותף הטאגי של הילדים ושל האימהות, אלא גם באמת מצליחות לצמוח מתוכו, ליהנות מתוכו, לחיות חיים עשירים, חיים של משמעות. למאיה תמר ונטע אין יום זיכרון אחד בשנה. שיום הזיכרון הוא יום ממש קשה, וכאילו אני מרגישה שזה כמו כל ימים אחרים בשנה. כאילו שיום הזיכרון הוא לא בשבילי, בשביל האנשים שלא קשורים כל השנה לדבר הזה, וזה יום בשבילם לעצור, לא בשבילי. אני לא עליתי לקבר עד איזה כיתה ח', שזה איזה 4 שנים יותר אפילו אחרי. כל מה שאנחנו הולכים לשם בכזה יום הזיכרון והזכרה, אז כאילו זה ההוכחה, כאילו זה השגרה שאבא לא בבית, אז כאילו זה הנפילה. וזה שעם ישראל מתייחד ואין מחרת יום עצמאות. זה מעבר שהוא נורא חד והוא נורא קשה, וכאילו זה תהליך כזה שהוא ארוך יחסית. ספציפית, ביום הזיכרון, אני לא יצאתי מהבית בכלל. וכאילו, אנחנו גם לא כל כך חגגנו אחרי זה את יום העצמאות, כי פשוט הרגשתי שזה ממש יותר מדי. כאילו, אוקיי, אפשר, כל העם יכול לעבור, אבל מה אם אני כרגע לא יכולה לעבור את המעבר הזה? בגיל ממש צעיר הן מבינות שהשכול ילווה אותן כל חייהן ולא ייעלם משנה לשנה, הן רק ימצאו את הדרך להתמודד איתו. בהתחלה אני זוכרת שכאילו אני שמרתי מלא בבטן, ואז ביום הזיכרון היה מין כזה בום כזה, שזה ממש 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 לא נעים, כאילו שהכל מצטבר ואז לא תהיה בום. אל תהיו חזקים. לא לשמור בבטן, לבכות תמיד, כאילו, לא, זה לא עוזר. מהילדות המרגשות האלה, אנחנו עכשיו לסודן, שם הלחימה בין מנהיג הצבא וסגנו נמשכה גם בסוף השבוע באימות שכבר גבה את חייהם של מאות בני אדם. בריאיון בלעדי לראש תחום העולם הערבי, רועי קייס, משווה יועץ בכיר של הצד המורד בין המתקפה של צבא סודן עליהם לבין הטרור של חמאס על ישראל, ומדבר גם על אפשרות של תיווך ישראלי. זה היה עוד סוף שבוע לא שקט בסודן, על אף ההכרזה על הפסקת אש לשלושה ימים במהלך איד אל פיטר.
הלחימה בין צבאו של השליט אל בוהן לבין כוחותיו של סגנו חמתי שיצא נגדו המשכה בבירה חרטום ובאזורים נוספים במדינה. نقول للشعب الإسرائيلي والحكومة الإسرائيلية إنما نتعرض له وتتعرض له الخرطوم وما يتعرض له قوات الدعم السريع هو هجوم استغل فيه الجيش استغلته العصابة الإسلامية. יוסף איזת, יועצו של מפקד כוחות ההתערבות המהירה בסודן חמתי, עובר בימים אלה מערוץ לערוץ במדינות ערב, מסביר את הנרטיב של הבוס שלו. ضيفنا عبر الهاتف يوسف عزت المستشار السياسي لنائب رئيس مجلس السياده وقائد قوات الدعم السريع. בשיחה מיוחדת איתנו, מנסה לגייס את דעת הקהל בישראל, ומשווה את ההתקפה של אלבורן על כוחות ההתערבות המהירה, אלה שהיו מעורבים בטבח המפורסם בדרפור, להתקפות של ארגוני טרור על ישראל. من المجموعات الإرهابية كما هي حماس وغيرها من المجموعات الإرهابية التي يعرفها الشعب ويعرف إرهابها الشعب الإسرائيلي جيدا. هذا ما تعرض له اليوم وسنصد له بذكالة وسنحجمه. אלא ששליט המדינה הגנרל אל בוהן שמנהל את המערכה מחדר הפיקוד שלו ממש לא מתכוון לוותר. לן אחרוג אלא מחמולן על הנעש לכן אני מוג'וד ואוקום בוואג'בי דסטורי ודאפע על הדור הסודניה. בוהן ליסה במוגע הזה יחילה ולען לוקת الحرب או הנגיס מעור בוהן יגב אני יגבד עלי ויחקם בלתעמורני מעל חרק الإسلامיה לדרב المدنيين יגב היה שח מגרים. وهو ايضا الان قرار وقف الحرب ليس بيد البرهان هو بيد التنظيم الاسلامي. מדינות רבות בעולם ובאזור מנסות לפשר בין שני הגנרלים. גם שמה של ישראל, שהחלה בתהליך נורמליזציה עם סודן באוקטובר 2020, הוזכר בהקשר הזה. אנחנו מבטיחים על כפר מעל כל הדול, ישראל דולה בין המעל, תתאגת אברהם. אל תואקיד על הישראלי טסה לדביקו? انا لا انتي لا انتي او اكيد ليس بين بهذا الاتصال سمعته في وسائل الاعلام لكن من حيث المبدا لا يوجد اي ما يمنع من تلقي اي اتصالات من دوله اي دور دولي وسائل جزء من المجتمع الدولي اي دور دولي لوقف الحرب لا ليس لدينا فيه مانع ولكن الحرب هذه الحرب لا تنتهي بشروط الوساطه المالوفه في السودان. ביממה האחרונה הקרבות אמנם פחתו, אבל עם ממשל ביידן זה לא הספיק. צבא ארצות הברית פינה הלילה את עובדי השגרירות האמריקנית בחרטום, ופעילותה הופסקה בעקבות הלחימה הקשה בימים האחרונים בסודן. לחימה שגבתה את חייהם של מאות בני אדם והביאה לפציעתם של אלפים. הפתרון לא נראה באופק. חוזרים לכאן עם מרשעת האב השקול יומיים לפני יום הזיכרון. קובי סטרוג, אביו של שחר, לוחם דובדבן שנהרג מפליטת כדור, הורשע בניסיון רצח אכזרי ומתוכנן היטב של המאהבת שלו. משה שטיינמץ כתבנו לענייני משטרה על הטרגדיה המשפחתית הזאת. כמעט שלוש שנים אחרי שניסה לרצוח את המאהבת שלו, האב השקול קובי סטרוג הורשע הבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים בניסיון רצח. נאשם תכנן להמית את מי שהייתה בת זוגו במשך שנים ארוכות. האירוע תוכנן בקפידה והוצא לפועל כמעט בצורה מושלמת. הנאשם נעצר תודות לתושייה של המשטרה אחרי שזיהו טיפה דם על תנוך אוזנו כשהוא בדרך לבקר את המתלוננת בבית החולים. זה היה היום שבו סטרוג אמור היה להודיע לאשתו וביתו כי הוא עוזב את הבית לטובת המאהבת. אבל הוא החליט לרצוח אותה, נסע לביתה במונית, החליף בגדים ועיקה אותה, עד שהיה בטוח שמתה. ביקש שאני אעצום עיניי, ואמר לי כל הזמן, תעצמי, תעצמי, אל תפתחי, אל תפתחי, אל תפתחי. ופתאום הרגשתי כאילו התקרה נופלת עליי. מוטטתי על הרצפה כמובן מהמכה. איך גמרת את החיים שלך, איך? לא יכול להיות. לפני 5 שנים נפל בנו של סטרוג, שחר, לוחם ביחידת דובדבן. שחר הותיר אחריו את אחותו עדי וההורים מיכל וקובי. היינו משפחה מאושרת, כאילו, הכי מאושרת בארץ, וגם ידענו על זה. אני וקובי כל היום רק תודה, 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 שתישאר לנו השגרה, שלא תשתנה לנו השגרה. החיים שלנו הכי יפים. אבל מיכל לא ידע שבאותו הזמן קובי מנהל מערכת יחסים ארוכה, עם עובדת בחברה שלו. בעצם הוא היה אמור לעבור לגור איתי. אני ביקשתי שהוא לא יבוא, שהוא ידבר עם הפסיכולוגית של הילדה, שנעשה את זה בצורה מסודרת, כי נורא דאגתי לה. הוא המשך להרבית והמשך להרבית. והוא אמר לי, כמה שתמות יותר מהר, ככה זה ייגמר יותר מהר. הוא שתק כל ימי החקירה שלו, ורק בבית המשפט מסר לראשונה גרסה בו
פרצה שם תגרה באופן ספונטני, אחרי שהוא אמר לה, אני לא מתכוון לבוא ולגור איתך כמו שתכננו. הוא סיפר שאמר לה שהוא דוחה את המעבר עד שידבר עם אשתו וביתו, אבל המאהבת אימה לדבריו שתספר להן על הרומן בעצמה. אמרה לי משפט כזה של מה שעדי הבת שלך עברה עם המוות של שחר זה כלום לעומת מה שאני אגרום לה לעבור. התחלתי לצרוח ואמרתי לה, תירגי, תירגי, תפסיקי עם המשפט הזה, והיא חזרה על המשפט הזה. אני צרחתי, היא צרחה, ואז התפוצצתי. אנחנו מקבלים בהקלה רבה את העובדה שבית המשפט קבע שקובי סטרוג שיקר מההתחלה עד הסוף, וקיבל באופן מוחלט את הגרסה של נפגעת העבירה. אנחנו מקווים מאוד שבית המשפט ייתן ביטוי בגזר הדין לעובדה שהמקרה הזה הוא אחד המקרים הקשים ביותר שידע מדינת ישראל, של גבר שמנסה להרוג אישה ומבצע וידוא הריגה. יומיים לפני יום הזיכרון סטרוג גורשה. א' סיפרה בבית המשפט כי תוך כדי שעיקה אותה אמר לה, עכשיו שחר ידע שאבא שלו עבריין. אני תקפתי, אני הקיתי, אני פצעתי. אני עשיתי מעשה נוראי, אמר סטרוג לשופטים. לא ניסיתי לרצוח אף אחד, ולא ניסיתי לקחת חיים של אף אחד. אני יודע מה זה, לאבד ילד. הנאשם כנראה מתוך שלא ידע איך לבשר למתלוננת שאינו עומד לעבור ולגור עמה, בחר בפתרון הקיצוני, הדרסטי, שנועד לקפד את חייה. היו תכנון, החלטה ותוצאה קבע בית המשפט, והרשיע את קובי סטרוג בניסיון רצח. גזר הדין יינתן בעוד כחודשיים. המטס החגיגי של יום העצמאות התקיים השנה כמיטב המסורת, אבל גם מעליו מרחפת הפעם עננת מחאה, בייחוד זאת של טייסי חיל האוויר שבשיאה הכריזו שלא התייצבו לאימונים עם המהפכה המשפטית הקודם. כתבנו הצבאי איתי בלומנטל הצטרף להכנות לקראת המטס. אחרי שבועות ארוכים של אימונים, ביום רביעי יצא לדרך מטס יום העצמאות ה-75 של מדינת ישראל, מדן ועד אלת. במשך שנים ייחד המטס הזה את החברה הישראלית, אך השנה בעקבות מחאה של טייסי מילואים סביב המהפכה המשפטית, הוא התקיים בצל מחאה שהגיע אפילו סמוך לשערי בית הספר לטיסה בחצרים. למי שאומר לאחרי, מה אתה עונה? אני אומר שאנחנו, מהמקום שלנו, באים למטרה של איחוד העם ולא של שום דבר אחר. אנחנו מנסים לשמור על אחדות. גם בחיל האוויר להשאיר את השיח הזה בחוץ, ולא משנה מה הדעה הפוליטית. היה קריאה של תושבים, אזרחים, לא להגיע למטס, זה מפריע לך, זה משהו שמדברים עליו, שחושבים עליו. התפקיד שלי ביום העצמאות הוא לרגש ולגרום תחושת גאווה ואחדות לכל אזרח במדינה. לא משנה אם הוא אוהב אותי, לא משנה אם זה אזרח שהוא חושב כמוני או חושב אחרת ממני. אני עושה את זה באמת מהלב, באמת מרגש אותי לרגש את העם ולהרגיש מחוברים. אני חושב שלהחרים את יום העצמאות, אחרי שבנינו מדינה 75 שנים וכל כך הרבה אנשים שילמו מחיר מאוד כבד בשביל הדבר הזה, זה כנראה לא הדבר הנכון. במטס השנה השתתפו יותר מ-100 כלי טייס, מטוסי קרב, מסוקים, מטוסי תדלוק ותובלה, וגם כלי טייס בלתי מאוישים. מטוסי F-15 באז יעשו קרבות אוויר לצד מטוסי חמקן מסוג F-35 מול חופי תל אביב. טייסי הצוות האווירובטי יעשו פעלולים מעל 8 ערים ובסיסים ברחבי הארץ. ההכנה למטס עצמו עורכת בין חודשיים לשלושה, שאנחנו מתחילים את החזרות בעצם, כי לטוס צמוד לעוד מטוס בצורה שהיא קרובה, אינטנסיבית, שומרים את המרחק ידנית כמובן, זה אירוע שהוא קשה, זה אירוע שדורש מיומנות רבה. אין מחיאות כפיים, אין מוזיקה ברקע, מה שיש זה ריכוז, רעש קצת של מנוע, שומעים דברים כמו עולה ללופ, ובעצם אנחנו ככנפיים ששומרות את המיקום על המוביל, אם אנחנו מבינים שאנחנו עומדים לא להיות במקום כי חסר לנו כוח, אז אנחנו יכולים לבקש בקשה שנקראת כוח. עולה ללופ, כוח, רשאי. זה המלל. קודם כל רואים את האנשים, רואים שמנפפים לנו ורואים שעושים, וזה מרגש אותנו בצורה אינסופית. זה הכי תחושת החיבור והשייכות שיכולה להיות, תחושת גאווה לכל אזרח ישראלי, זה מרגש עד דמעות. קלט גנרטור, חוזרת הביתה בקווי שלך. קיבלתי. כדי לשמור על כשירות, מדריכי בית הספר לטיסה מגיעים לאימון סימולטור
לפחות פעם בשלושה חודשים. כל צוות אוויר שמתחיל את דרכו בכלל בעולם טיפול חירומים בחיל עובר דרכנו, אז יש לנו אחריות מאוד גדולה ללמד אותו את הבסיס של הבסיס. אין פה תחושות פיזיולוגיות, הם לא ירגישו את הכוח ג'י שיהיה מורגש במציאות למשל, אבל הם כן יוכלו להרגיש כאן ממש להתנסות בכל העולם של הטיסה, להרגיש את הדברים ממש כמו שהם נראים. את בעודת להגיד, הוא יהיה טייס קרב, הוא יהיה במסוקים. אחרי הרבה זמן פה במאמן אפשר כבר לראות אנשים שיותר הולך להם בקלות עולם הטיסה, ויש כאלו שפחות, אבל בכל אופן בסוף את ההחלטות האלו אנחנו ממש לא מקבלות. לעתים נהוג לחשוב שחלק ניכר מהפעלולים הללו נעשים בעזרת טייס אוטומטי, אולם מתברר שבמטוסי ההדרכה מערכות השליטה בסיסיות, כך שעל הטייסים להיות המיומנים והמדויקים ביותר. אנשים בטוחים שאנחנו נוסעים בטסלה, או באיזה אוטו שיש לו קרוז קונטרול אדפטיבי ששומר את המרחק מהמכונית. אנחנו נוהגים בחיפושית. יש לה גיר, יש לה גז, ברקס והגה. 100% זה אנחנו. תחת אחריות מגדל הפיקוח בחצרים ימריאו מטוסי העפרוני למופעים ברחבי הארץ, ההמראות והנחיתות מנמל התעופה בן גוריון יעצרו. זה מרחב אווירי שבסופו של דבר מכיל כמות מטוסים מאוד גדולה שעושים משהו שהוא די חריג, עושים את זה פעם בשנה, אז גם מתאמנים על זה המון וגם מתכננים את זה המון. במטס השנה השתתפו גם מטוסי קרב מארצות הברית, גרמניה, בריטניה ואיטליה, שביקשו לחגוג עם מדינת ישראל 75 שנות עצמאות. כך נצבע מחדש מטוס היורופייטר טייפון הגרמני, שזכה לשם איגל סטאר, עם דגלי ישראל וגרמניה, סמלי חילות האוויר של המדינות, והכיתוב 75 לישראל. יש פה אירוע אווירי משמעותי מאוד, סגירה של שטח אווירי, איך זה קורה בעצם? בעצם חיל האוויר הוא מי ששולט בשמיים של מדינת ישראל. כל מה שהוא לא מבצעי וחשוב קריטי לעכשיו, חיל האוויר פשוט מפסיק ועוצר את זה, ריסוסים של מטוסים, כל מיני רחפנים שמרימים, אומרים היום לא, ונותנים תיעדוף למטס הזה. הצבא שלנו צבא חזק, לא רק בפן המבצעי, בכל המובנים. עם אותם טייסים, שכולם פה טייסים מבצעיים גם ביום ביום, וגם כשצריך, יודעים להיות טייסים בצוות האווירובטי ולשמח את המדינה, וזה חשוב. טייסי חיל האוויר סיימו את ההכנות למטס, ומקווים שהוא יהפוך לאירוע שיאחד את העם, באחת התקופות המפולגות ביותר שהיו כאן בעשרות השנים האחרונות. ומכאן לסיפור הזה, הריבית שמטפסת גורמת לחלום הדירה של זוגות צעירים להמשיך ולהתרחק, אבל בשכונה אחת בבאר שבע עומדים ריקים כבר כמה שנים בתים צמודי קרקע שמחירם כמיליון שקלים בלבד. הביקוש ברצפה וגם התושבים שכבר מתגוררים שם מחכים עשורים כדי לקבל שירותים בסיסיים. גילי מליניצקי כתבתנו יצאה לבדוק למה מתקשים שם כל כך להפריח את השממה. רק שעה מתל אביב נגלית לפנינו שכונת וילות מוקפת טבע. זה הגשמת חלום הציוני, בית קטן עם רעפים, גינה והכל יפה ונעים ונחמד. השכונה הכי שקטה והכי טובה לתושבים. רוב החברים שבאים אליי הביתה, אז הם אומרים, מה זה, אתה גר בכפר? זה יתרון. אני קוראת לזה כמו מושב בתוך העיר. כולם מכירים את כולם, זו שכונה יחסית קטנה. התושבים של השכונה עושים דברים ביחד, דברים שאין בשכונות אחרות. משהו שהוא לא אופייני לעיר. נשמע חלום. בית צמוד קרקע, חצר רחבה וחנייה בשפע. כל זה במחיר של מיליון שקלים בלבד, מחכה בשכונת נחל בקע בבאר שבע. בזמן שדירת יד שנייה בת ארבעה חדרים בשכנה מופגזת סדרות כבר עולה יותר ממיליון וחצי שקלים. מי לא ירצה לבוא? באים אלינו גם גמלים, שואלים, ארנבות, כיפודים, דורבנים. החמורים יורדים לשכונה, לפארק, אוכלים, סליחה על הביטוי, מחרבנים. הכל בסדר. אבל נראה שבזמן שהכבשים והחמורים מגשימים גם הם את החלום הציוני בשכונת נחל בקע, כל מי שהיה יכול, ברח. זורקים שכונה ככה סתם, אנחנו משלמים ארנונה, אבל אין חיים פה בכלל. למה? שזה רוסים גרה פה, קפקזי גרה פה.
לאזור הזה אין הרבה פניות. יש פה רחובות עם בתים פשוט נטושים. אם היה פה סופר, היה פה נגיד בנק, קופת חולים, אין אפילו מרכז מסחרי פה. אם היה את כל הדברים האלה, הערך של הדירות והנכסים היה עולה, וגם היה גם מזמין אנשים לבוא אלינו לפה. אם אנחנו מזניחים שכונה לאורך זמן, אנחנו לא מספקים לה את האפשרות להתפתח ולהשתדרג, כמו יתר העיר ויתר המדינה, אנחנו בעצם דנים אותה לקיום בשוליים, קיום בעוני. בזמן שהאוכלוסייה בבאר שבע גדלה ב-25% ב-20 השנים האחרונות, שכונת נחל בקע הצטמקה ביותר מ-30%. ילדים שלי עזבו. לא. כל הצעירים עזבו. אחד עברה לבת ים. הבן שלי בבאר שבע, בבא חדשה זה נקרא, ובת הקטנה בצבא, בינתיים באופן רשמי היא פה, אבל המבט שלה לא לשאר. אמרו שיהיה פה קופת חולים, אמרו הכל יהיה פה בשכונה, אבל בסוף אין כלום. בסוף, כמו שאני נכנסתי לפני 30 שנה פה, אותו דבר נשאר, רק מחירים עלו. ולמה את חושבת שזה קרה? לא יודעת למה קרה, לא שמו לב אולי על שכונה שלנו. כמה בתים עמידר סגורים יש פה, אתם לא יודעים. כמה בתים, למה לא נתת לצעירים, אם יקנו את זה, למה? ההזנחה הפושעת של עשרות בתי דיור ציבורי נטושים היא באחריות משרד השיכון. דוח פנימי שנכתב השנה והגיע לידינו מצביע על בעיה טרמיטים קשה, חשש לקריסת תקרות ושברים ביסודות הבתים. וכך עומדים עשרות בתי עמידר נטושים בשמש למרות הרשימה הארוכה של הממתינים לדיור הציבורי בבאר שבע. בינתיים, אל חלק מהבתים התפרצו פולשים, ושריפה התחוללה באחד מהם רק בחודש שעבר. היה לנו שני מקרים בשכונה שנשרפו בתים. הבית כזה נשרף תוך 5 דקות. כמה זמן לקח למכבי אש? פשוט לא מספיקים להגיע. מה יש בבית הזה? בבית הזה כרגע לא ידוע, חסום. אני מאמין שהרסו אותו בדרך כלל, כי מנהג של עמידר לאחרונה, הם פשוט עוקרים הכל, כל מה שיש בפנים, על מנהג שזה טיפול נגד פולשים. אבל בית אטום, ריק, גם זה, גם זה לידו, וגם עוד כמה שראינו בדרך. ואם כל זה לא מספיק, התושבים הופקרו גם לגנבות מכוניות חוזרות ונשנות. הילדים צריכים לצעוד 2 קילומטרים בשמש המדברית רק כדי להגיע לבית ספר, ואוכלוסיית הקשישים בקו העוני רק חולמת על בית מרקחת קרוב או על מקולת שפועלת כחוק ועם מחירים סבירים ולא כתנועת מחתרת מהסלון של שרה. זה מקולת שבניתי לפני 22 שנה, והבעיה שאין לנו רישיון עסק. הוא מזמין את המצרכים, מוצרים ממתווכים שהם מעלים את המחירים. ובסופו של דבר, התושבים של השכונה משלמים יותר, בגלל שאין רישיון עסק. יש פה הרבה מבוגרים שלא יכולים לנסוע לעיר. יש בעיות. כן. כל שנה שיש בחירות, אומרים לנו שיהיה עוד מעט, עוד 3 שנים, עוד שנה, אבל בסוף אין. ובינתיים, כבר שנים הם מחכים למרכז המסחרי שיבנה. לדבר כאילו על פיצה בערב, על בירה. לא, זה בכלל, תשכחי מזה. כאילו, תיסעי מחוץ לשכונה. איך את אמורה לצאת מהשכונה או לחזור אליה בלילה, נגיד? רק רכב. אם אין לך רכב, את די תקועה פה. כמו שאנחנו מבינים, כל זה לא קרה מאליו ולא ביום אחד. נחל בקע היא תולדה של שכונות הבזק שהוקמו בין לילה בשנות ה-90, בימי העלייה הגדולה מברית המועצות לשעבר. ולא במקרה הן קמו בערי הפריפריה. בארץ בתחילת שנות ה-90 פיזרו מחנות קרוונים, והיה דפוס מאוד מאוד ברור שהערים החזקות בישראל לא היו בהם מחנות קרוונים. איפה שבאו התושבים החלשים והמוחלשים, זה הוריד את הערים שממילא היו יותר חלשות, בעיקר ערי הפיתוח. שכונת נחל בקע היא דוגמה ממש קלאסית לתכנון כושל. מדובר בהזנחה ממושכת ובהתעלמות מכוונת של שנים מצד ממשלות מתחלפות ועיריית באר שבע. בלילה בא איזה טנדר, פשוט זורקים את הבלות ובורחים. ואף אחד לא עוצר אותם, אף אחד לא אומר עליהם איי איי איי. זה נמשך.
מסעיות הזבל ממשיכות לפרוק בשטח פסולת בניין, כולל אסבסט, והמפגעים הסביבתיים רק הולכים ונערמים. הקרוונים אמנם סולקו ונמכרו לכל מיני מקומות, אבל האזור הזה הוזנח ונהיה בעצם איזשהו, אפשר להגיד, פח השפעה עירוני. ואם ציפינו שמקבלי ההחלטות ילמדו את הלקח, נראה שממש לא. גם עכשיו, כשהמדינה נדרשת להתמודד עם משבר מחירי הדירות, ההיסטוריה חזרה. המדינה העדיפה להשקיע מיליארדים בבניית שכונות חדשות בבאר שבע, על חשבון השקעה בשכונות הישנות, ותושבי נחל בקע שוב נזנחו. יש עוד שחקן חזק מאוד בשכונה, אפשר להגיד הבריון השכונתי, שזה מדינת ישראל. מכריחים, מאלצים את הערים, אגב, שוב פעם, הערים היותר מוחלשות בישראל, ממש בסגנון של מאפיה, הייתי אומר. אם לא תעשו כך וכך, לא תקבלו תקציבים כך וכך. הקלניות, הסיגליות, הרקפות, הפארק, זוהי רק רשימה חלקית של השכונות שנבנו לאחרונה במסגרת הסכמי הגג שדחפה המדינה, בזמן ששכונות השיקונים ונחל בקע נזנחו. כמה שווה שם חצי דונם? לא יודע בדיוק, אבל הרבה יותר משלנו. מה, כפול מהבית שלך? בערך. למה? בגלל שיש שם הכל. יש לנו הסכם גג שנמצא בעיצומה של הבנייה ושל אכלוס של 20,000 יחידות דיור. ומצד שני, יש לנו באמת את השכונות הוותיקות. צריך כאן איזשהו איזון. אז באמת צריך גם את החדש, גם לדעת לחזק ולחדש את הוותיק, וזה מה שאנחנו עושים היום. אז בעיריית באר שבע למדו את הלקח, ולאחרונה עדכנו את תוכנית המתאר, כך שתתאפשר התחדשות עירונית גם בשכונות הוותיקות. אבל זה יימשך זמן ויצריך שיתוף פעולה מצד המדינה וגם מצד היזמים. אנחנו שתינו יודעות שאלה תוכניות לטווח ארוך, ואופן המימוש שלהם הוא בשלבים, ויש כל מיני דברים שמובילים בעצם אותם ואת הקידום שלהם. בינתיים, העירייה יכולה להתגאות בעיקר במתנס, שקם באיחור של 30 שנה. מתקן ברמה מאוד גבוהה, אפשר לראות את זה. אחר כך רואים שלט, אבל זה לא סתם שלט, כאן יוקם. מרכז מסחרי, חדש, מודרני, לטובת תושבי השכונה, נמצא כרגע ממש בשלבים הסופיים של היתר בנייה. תכנון שיוצר גיאוגרפיה הוא לדורות. ואז אנחנו רואים את זה עד כמה זה חשוב לתכנן כמו שצריך, ונחל בקע מראה איך לא לתכנן. נחל בקע זה לא רק סיפור של שכונה. זה הסיפור של הזנחת הנגב, של הפקרת הדיור הציבורי ושל זלזול ארוך שנים בתושבי הפריפריה. כל אלה הן בעיות של כולנו. ועדיין לא נראה שיש להן איזשהו פתרון באופק. ממשרד הבינוי והשיכון נמסר, אנו מקדמים תוכנית להתחדשות עירונית במטרה לחדש את מלאי דירות הדיור הציבורי ולבנות דירות חדשות ראויות למגורים. המבנים כיום אינם ראויים למגורים בשל מגוון סיבות, ולכן על פי חוות דעת הנדסית, המבנים האמורים אסורים באכלוס. רגע לפני שהם עולים על הבמה בקיסריה עם מופע השירים שלהם, חמישיית זהו זה מתכוננת ליום העצמאות עם תוכנית חגיגית ומיוחדת, והשירים שהם מבצעים מול קהל עם הרבה מאוד הומור. ראש תחום התרבות דורית אסרף מזרחי בהצצה לתוכנית הכפולה. בגללם! בגללם! עוד אמן! בואו! עוד אמן! בואו! לכבוד יום העצמאות הקרב, חברי זהו זה מכינים לכם תוכנית מיוחדת. פרנט תרגיל קרע בעם, רעיון מאוד מאוד יפה. אומרים שהדגלנים עבדו על הטקס כחצי שנה, ואין ספק שהתוצאות נראות לעין. זה פרק חגיגי, כי בכל זאת יש לנו פה מדינה שחוגגת 75, היא בשלוש שנים יותר גדולה מרוב החברים של זה וזה. אל תלכי, קרן שמש. חמשת המופלאים ממשיכים לחדש לנו ומשתפים פעולה עם לא מעט כוכבים. יהיו החבר'ה של קופה ראשית, ברבי בנייה, שהיה נחמד לראות אותו מכיר את ברבא, והוא אומר לו נעים מאוד ברבי. והם גם חושפים את הסיבות להקמת המדינה. בשביל הדיסקונקי, בשביל הטריסון. בשביל האירוויזיון? מה זה האירוויזיון? זה תחרות שירים. שירים באירופה וישראל תזכה במספר פעמים במקום הראשון. אנחנו לא באירופה, אנחנו ילידים אסיאתים באסיאתי קומנוע. בבקשה, אמר בן גוריון והעוזר שלו שאף אחד לא שמע עליו. תקימו מדינה. נו, עד שיש לנו שיר כל כך טוב. באיזה שיר מדובר, נעלה? איזה שיר, איזה שיר. תגידי לו. I'm gonna stand in like a unicorn.
עם הומור שנון, מוזיקה וכמובן אקטואליה. למה שרמזי לא יעבוד כאן אצלנו בסניף? אני חושב שבעת הזאת, כן, יום העצמאות, צריך לשים בצד את המחלוקות. אנחנו חיים במציאות מאוד קיצונית לטעמי. אני לא זוכר יום עצמאות שכזה, שאנחנו באים ככה. הולכום! ברור! דרכון! פורטוגלי! אבל זה ימים מכובדים, ימים של חשבון נפש, והפוליטיקה זולגת גם פנימה, אנחנו משתדלים שלא, אבל אין ברירה, אי אפשר אחרת. אחרת אנחנו לא זהו זה באותו רגע. עשים שירים שאת אוהבת. זהו זה, תוכנית חגיגית לערב יום העצמאות, אצלנו בכאן 11. אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי. הגענו לתחזית יום הזיכרון ויום העצמאות עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. גם באינברטר, טורנדו לוקח. בשקט. עד 50% חיסכון בצריכת החשמל. טורנדו. הפלגות מחיפה לאירופה בפנסיון מלא עם מנו ספנות. וסטינגהאוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. שלום לכם וערב טוב, יש לנו שבוע שמזג האוויר הוא מאוד מאוד משמעותי מבחינתנו, גם בשלישי, גם ברביעי, ולשמחתי רבה, השבוע מזג האוויר מאוד מאוד יציב, יש לנו עלייה קלה בטמפרטורות, אבל היא מאוד קלה והדרגתית, עשייה ביום רביעי, לאחר מכן ירידה קלה בטמפרטורות, אבל גם בשלישי, גם ברביעי, טמפרטורות שהן פחות או יותר נוחות. אז בואו נתחיל קודם כל למה שצפוי לנו הלילה ומחר. בואו נסתכל למה שצפוי קודם כל בירושלים ותל אביב. בהרים, טמפרטורות עדיין נמוכות, 12 מעלות בלבד הלילה, לאורך מישור החוף 15 מעלות, אבל מחר בירושלים 20 מעלות, זה קצת מתחת לממוצע. בתל אביב מחר 21 מעלות, מחר כן תהיה ירידה קלה בטמפרטורות, בעיקר בפנים הארץ ובערים. ואם אנחנו מצפינים בצפת ובקצרין מחר 17 עד 24 מעלות, בכנרת 26 מעלות, באילת כבר מחר מאוד חם עם 33 מעלות. והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, מחר ירידה קלה בטמפרטורות בפנים הארץ ובערים. שלישי, יום הזיכרון, מזג אוויר עם טמפרטורות רגילות לעונה, 22-24 מעלות בצהריים, בהרים ובחוף. זה אומר שבשעת התקסים אנחנו נהיה בסביבות ה-20 מעלות, שזה ממש בסדר. יום רביעי, יום העצמאות, עלייה קלה בטמפרטורות, יהיו מקומות שיהיה אפילו חם מהרגיל, אבל זה באמת, זה ממש רק בקצת, עם הרבה מאוד עננים בשמיים. חמישי, שישי כבר ירידה בטמפרטורות, לקראת סוף שבוע שככל הנראה יהיה שונה לחלוטין, אבל מה שחשוב ששלישי ורביעי מזג האוויר יחסית נוח. עד כאן וערב טוב. התחזית בחסות. גם באינברטר, טורנדו לוקח. בשקט. עד 50% חיסכון בצריכת החשמל. טורנדו. הפלגות מחיפה לאירופה בפנסיון מלא עם מנו ספנות. וסטינגהאוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לרפאל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. את כל הכתבות והדיווחים שלנו תוכלו למצוא בעמוד היוטיוב של כאן חדשות ביישומון כאן ובכאן בוקס. ב-11:15 חדשות הלילה עם עקיבא נוביק, ומיד אחרינו אמיר דף עם עידו רוזנבלום. אנחנו נהיה כאן מחר, ערב יום הזיכרון לחללי צה"ל ופעולות האיבה, בשעה 7 בדיוק. להתראות.